מה קורה שניסים? אנחנו בסרטון חדש, והיום אנחנו עומדים לשתות בנק ענקי במשחק שקוראים לו וואן ארמד רובר בסטים. לא וואן ארמד רובר, וואן ארמד שניצל. זה הקטון לזה, אין מה לעשות. אוקיי, וזה יואל. ואנחנו באים לעשות מאפיה על הבנק הזה, כי אנחנו באים לרצוח את כולם פשוט. אוקיי. אנחנו פה כדי לרצוח כל האנשים בבנק. מה אני שומע? זה הוציא אותי. שתוק. שניצלים. טוב שצאים יקרים, אם אתם רוצים שאני אעשה סרטון שבו אני אראה איך מכינים שניצל ועוד כמה חברים שלי יעזרו לי, אז תפרגנו בלייק ובסאבסקרייב. כשנגיע, אם הסרטון זה יגיע אם הסרטון זה יגיע ל-20 לייקים, יקרה סרטון שבו אתם תראו איך מכינים שניצל ותירשמו לערוץ שקוראים לו דוט. כי דוט, לא, אבל הוא פרסם אותי. אתה בא לרצוח את כולם פשוט וזהו. שייקה, let's go! let's go! כולם למות! יאללה, בוא נתחיל את השעות, יאללה. אני צריך לקשור אותם. למה לא? זיליון שומרים. סבבה. אני חושב שזה הרעיון רע. אני חושב שזה הרעיון נוראי. אני מת. שיט. שטוק, אתה לא מוכן לראות ירייה אחת מהחופש שלך. קטלה זה בריא, קטלה זה אכיל, קטלה זה אכיל. כל הסוואט עלינו. יש פה את כל הסוואט ביחד. בוא נצפה, אני בינתיים מסתכל פה. הנה כל הסוואט נכנסים. בוא נראה, אני יכול לראות כשאני מת. אני יכול לראות שאני מת. אני יכול לראות תוך כדי שאני מת. כדאי לך לקום. מה? וואי, חיבור פלש. לרצוח את כולם. עזוב, כן, אנחנו מתים, זה טיפה מטומטם. המסך שלי אפור, ג'י. אני יכול לראות אבל תוך כדי, אני יכול לראות על דברים תוך כדי. טוב, אני אני רוצה לרצוח את הבני ערובה. כל הסוואט האלה לא. טוב, תעשו בואו ריסטארט. אז תרים אותנו. אני גם לא יודע. והרגליים שלי בתוך השולחן, ג'י. מה רע בזה? לא. אם נגיע ל5 לייקים לסרטון הזה, נעשה שוד של בנק יותר גדול בלי קטלה. אבל אם נגיע ל10 לייקים, נעשה שוד של בנק יותר גדול עם קטלה. חייזר, מה? נו כבר, יאללה. let's go, חייזר. אין לי שום יריות, אז אני ארים את גלייקה. אני יכול להרים אותו. אני הרמתי אותך.
אני יכולה להרים אותך כשאני מת. לעולם לא. טוב, ריסטארטייסט. טוב שניצלים, שימו סאבסקרייב, שימו סאבסקרייב, כן, בדיוק. עכשיו גדלה. טוב, תוציאו פיסטול. יש לי הרגשה שהם עלו עלינו. מה קרה? אבל אם הולך לא קטלה, לא בעיה שלי. אם הלא קטלה הולך, לא אשמתי. לא לירות. סבבה, אני לא יורה. אסור לירות, חברים, אסור לירות. Let's go! מי בא למות? מי רוצה מכות? GG. אני איך אקשור עליו. אני מרגיש שזה לא חלופי כי אני קושר בני ערובה. נכון, בא לי לראות פה בכל האזור. עשיתי ירייה והשוטרים לא שמו לב, GG. אבל זה לא לייב, ים טומטם. אבל אני לא בלייב. אני אעשה לייב אחרי זה. אין תקציב כרגע. אבל לא עלינו. מיליון שוטרים. Let's go, יאללה. בואו נתחיל את השוד, יאללה. ה-FBI הגיעו. ה-FBI גייז, כן. ה-FBI של הגייז. לרצוח אותם. אני רוצח אותם. התחלתם? אני סתם יורה. אין לי כדורים. אין לי כדורים כדי להרוג את ה-FBI. אין לי כדורים כדי להרוג את ה-FBI. כולם לרשום בצ'אט בנג'מין דנוב. טוב, כולם לדעת, אסור לירות עם רובים, אסור לירות עם אקדחים, כי אז יעלו עלינו. אסור. באמת. לא יורם. לא, בכלל לא. לא יורם בכלל. הפעם זה לא אני. יריתם עם M16, אני יריתי עם פיסטול. לעשות לו את השוד, לרצוח את כולם ואז להמשיך. מה? אומייגאד. היה 100,000 בנק קודם. שי. רק איך עושים את השוד הזה? גם אני, הפעם. יש לי רעיון, תעשו לבגן. תעשו רגע ליב. אולי. אם יהיה תקציב. כן, נכון. Let's go, יאללה. בואו נלך למאחורה, תביאו את הפורץ. שלקה בקבקה. תביא שקה בקבקה. אוקיי, ליב גיים. נו, באמת.
נו, אז בוא נעשה את זה ברעש. אוקיי, יש גארד, יש שם גארד. אני הולך לנטרל אותו. מיסטר צלף, יהיה מוכן לרגע שמסתובב לך מחשבי אותו. אוקיי, עשיתי את זה. שיט, הטלפון שלו. אבל הטלפון שלו נפל. איפה הגופה? הפעלנו איזה כאן, נכון? עדיין? וואו, אנחנו טובים. יש מצלמה. אוקיי, ראיתי אותה. לא, בוא נעשה את זה ככה. let's go. יאללה, קטלה. שומר. יאללה, אני מנטרל אותם. נו, יאללה, מתחילים. המשטרה כבר פה. אני רוצח אותם מבפנים. אני מבפנים רוצח אותם. יאללה, קטלה. אני רציתי קטלה. לא, אני לא, זה בתור תשות נכשל, אז קטלה. FBI פה. FBK's כבר פה. טוב, יאללה, עבור אותו ריסטארט. טוב, צריך לעשות את זה טוב הבא, ובשוב. צריך לקחת את זה, לא עובד. אוקיי. אני מוכן לרצוח את השומר. אם אתה מסתובב ואני רוצח אותך שומר. ורואה לך את שוט. אתה גנבת לי, זה הרעיון שלי. רגע, הטלפון שלו. אוקיי, הוא עומד לבוא. הקאמרה, לא ניטרלת את המצלמה. להתרחק. אוקיי, סבבה, אני מתרחק מחלונות. את זה תבקש מהעורך. אין תקציב. לאן ללכת? מה אני שומע? מדבר על שייקה. מה אני שומע? לאן הולכים מפה? אני פה מסתכל. אני אשים רעש של דולפין. כן, זה בדיוק מה שחשבתי, אני אוכל דונלדס. איפה אתם? איפה אתם? באיזה קומה אתם? איזה כמה קומות יש? אני בקומה הראשונה.
מקשים חמים מה? למה לך יש MK מטורף ולי יש חרא MK? איפה אתה? איפה אתה? איפה אתה? איפה אתה? טוב, אני פה מאבטח. אפצ'י. אפצ'י. let's go, יאללה. תדננים. יאללה, לכספת? כנסו, כנסו, כנסו. אני מאבטח שדוד, שדוד, שדוד. מה? אוקיי. אני אעשה כאילו אני יודע איפה המשאית. מיוט אורי. בא לי להשמיע על כל מילה, בא לי להגיד לאורך לשים שבנג'מין אומר זה דולפין. כל מילה שנייה. טוב, שתדעו את הסופגניות. אם אני אומר לך תביא אותם. 100%. איו? תדבר עם העורך, מה אתה רוצה ממני? לא העורך. או שאני כן העורך, סימן שאלה. או שלעורך לא יהיה כוח לערוך, אז אני אערוך. טוב, אוקיי, יש לי שק מלא בזופגניות. סופגניות. אני שם את זה במשאית. שיט. נראה שאני אביא גם. אפילו פחות. אני הבאתי 10 טפים. וואו, לא קיבלנו שקל. למה העפתם את כל הסופגניות החוצה מהמשאית? אבל זה עף מהשקית. אני אקח את השעון. זה יכול לקרות, אבל אין תקציב. תדבר איתו. לא. אפשר על השנייה האחרונה להתחיל להביא את ה-FBI? שנייה. ואם אני מזמן? רגע, התפסים פה הם גם לשידה? אוקיי, אז יש לכם מקום בתיק? אם לא, יש לי פה תיק ריק. let's go. טוב, שייקה. רגע. להתחיל. לרסס. אני רוצה לרסס שם. כדי שהם... בואו, יש. GG. יאללה. לא, הבנק האחרון כי שייקה גרוע. בוא לא מונוליזה.
ואז לבנק האחרון. כן, שייקה. יש. טוב, אתה... טוב שניצאים, זה הסרטון של היום, ואם נהניתם בסרטון, שימו סאב.